ערב טוב, בוקר טוב, רגע טוב, ברוכות וברוכים הבאים למטוטלת של יצחק בן טוב בעקבות המטוטלת הפראית. היום אנחנו מתחילים את פרק 7, שזה מאוד משמח אותי, אנחנו כבר לקראת סוף הספר. זה פרק קצר, אני חושב שאנחנו נספיק אותו בשני מפגשים, אני מקווה. פרק הבא יהיה לנו המודל של היקום. זה פרק מאוד כיף, חציו הראשון משעמם ממש, אני אנסה ככה לזרז אותו. חציו השני מרתק. והוא נקרא משל האופניים, והוא חצי התנצלות וחצי, כאילו לא התנצלות, הוא פשוט מסביר למה אנחנו עלולים להתנגד למידע שבן טוב מספר לנו עליו, וההמשך קצת יותר מעניין. אז רק כדי שככה נארוז את עצמנו, איפה סיימנו בזה הקודם? סיימנו את פרק 6, שסיכם לנו את המציאויות, סיכם לנו כמעט את כל המציאויות, את המציאות הקוזלית, האינטואיטיבית, היינו בה. הילות, דיברנו על זה, יש לנו כאן את הסיכום. כל זה כבר דיברנו, ובעצם אנחנו באיזשהו המשך ישירות לפרק 7, עם משל האופניים. אז אלא אם יש למישהו או מישהי משהו חשוב לומר, אני אתחיל. טוב, נשים את זה כאן שזה יהיה נוח. מה אומר לנו בן טוב? It may indeed be difficult for many of the readers to accept what has been said until now. I would like to remind them that meaningful breakthroughs in science, art, and technology come not by figuring out things to the nth degree, but through intuitive leaps or insights which are later rationalized. הוא אומר כאן, הוא ככה יוצא קצת מהתיאוריות שלו והפילוסופיה שלו ומדבר אלינו פתאום הקוראים. הוא אומר שיכול להיות שיהיה לנו קשה לקבל את מה שדובר עד כה. בן טוב מבין שהוא הולך כאן להצהיר הצהרות לא פשוטות לעיכול. הוא אומר, כפי שקורה במדעים ובטכנולוגיה ובאומנות, יש מין קפיצות כאלו, מין ניטורים קדימה לתובנות חדשות שאחר כך מאבחנים אותן או מבינים אותן לעומק. As mentioned before, when operating in uncharted territory, intuition is the only thing we can rely on. Take as an example entrepreneurs. In making decisions, these people rely to a great extent on their intuition or gut feeling, as they call it. The reason for this is that the number of variables to be considered in such decision is just too great to handle. And with conditions constantly changing, it is simply impossible to figure things out completely. So they rely on their intuitive input. They will say that that decision felt right, that they knew that things would work out for the best. פסקה ארוכה, הוא אומר כזה דבר. הוא אומר לנו, כשאנחנו ניגשים, כשאנחנו שוחים במים לא ידועים, במים, רגע, יש לנו כאן איזה כזה, unmuted, אוקיי. כשאנחנו שוחים במים זרים או בטריטוריה לא מוכרת, בעצם המצפן היחיד שיש לנו הוא האינטואיציה. עוד לא דיברנו ממש על אינטואיציה, זה יהיה בפרקים הבאים, מה זה הדבר הזה, כי זה באמת, כל אחד, זה כאילו מילה שהיא ממש משומשת כל מיני מובנים, אז אנחנו עדיין לא אומרים מה זה, אבל הוא אומר האינטואיציה היא באמת, אנחנו יכולים לסמוך עליה. הוא אומר יזמים לדוגמה, לא יכולים לעשות את הפעולות הבאמת לעתים גדולות שלהם, בהתבסס על כל המשתנים, זה פשוט יותר מדי משתנים, אי אפשר לעשות החלטות על סמך כל כך הרבה משתנים, הם חייבים להסתמך על תחושת הבטן שלהם. הם יאמרו, כשישאלו אותם אחר כך, איך לקחתם החלטה מסוימת, הם פשוט יאמרו, זה הרגיש נכון. ושהם ידעו שדברים יסתדרו על הצד הטוב ביותר. זה מה שהוא אומר לנו על יזמים.
ולקיחת החלטות משמעותיות. אני יכול באופן אישי להסכים עם הדבר הזה גם בחיים שלי. גם אני הרבה פעמים בהחלטות הכי גדולות, אין לי שום יכולת אני פשוט לגמרי משחרר שם. אני מאוד מזדהה עם מה שבן טוב אומר. Now, considering how large a component of our civilization is constituted by business, we should perhaps have a little more respect for intuition. הוא אומר, כשאנחנו מבחינים, או כשאנחנו לוקחים בחשבון את כמות הרכיבים או המרכיבים בציוויליזציה, בחברה שלנו, שמנוהלת על ידי עסקים, ויוזמה, יזמות, כן, אנחנו אולי צריכים להיות עם כבוד רב יותר לאינטואיציה. כי כאילו, כן, אנשים רציונליים ועם לוגיקה בריאה, אנחנו יכולים לזנוח את האינטואיציה ולומר שהיא, כן, שאין בה שום היגיון. אבל הוא אומר, לא, צריך לכבד את הדבר הזה. We have suggested before that the material we have discussed until now is self-validating. This means that anybody who is willing to make the effort can find out about these things himself and confirm for himself. הוא אומר, הוא חוזר על דברים שכבר נאמרו בספר כמה פעמים. הוא אומר, כבר הצענו פה, בחומר הזה, כפי שדיברנו כבר על הדברים האלה, ניתן לבדוק אותם לבד, לאשרר אותם בעצמנו. כל אדם שירצה לוודא, או לאשרר את זה גם מולו, או מולה, יכולים, לבד. אבל זה אומר שצריך להתאמץ, כלומר, לעשות את המאמץ. Let me use as an example, the bicycle. Suppose that we show a bicycle to someone who has never seen one and try to convince him that it is safe and practical conveyance. He will think that we are joking since it is clear through observation that the bicycle is a highly unstable contraption. Clearly, no amount of explaining will help, and only after learning how to ride it, and that includes an ample number of bruised knees and elbows, will our subject be convinced of the merits of the bicycle. In other words, only after having gone through the subjective experience, he is ready to start using the bicycle and even begin to persuade others of its merits. הוא אומר, כדוגמה, זה משל אופניים. כל הפרק על זה. אם אנחנו ניקח כדוגמה את האופניים, ואנחנו מציגים את המכשיר התמוה הזה לאדם שלא, מעולם לא ראה אופניים, ונאמר לו, בבקשה תרכב על הדבר הלא יציב הזה. הוא אומר, זה לא בטוח, וזה לא פרקטי. זה אמצעי תחבורה לא פרקטי וממש לא נוח. יחשוב שאנחנו מתלוצצים איתו. עכשיו, נראה במבט מבחוץ, בהתבוננות פשוטה, שאופניים הם אכן אמצעי תחבורה, כלי תחבורה לא יציב. וזה לא יעזור כמה נסביר וננמק, שזה כן, רק אחרי שאותו נסיין מבוהל ירכב על האופניים, יחווה את החוויה של רכיבה על אופניים, כולל נפילות וכולל ברכיים ומרפקים חבולים, רק אז הוא יבין את הערך שברכיבה על אופניים, ושזה בכלל אפשרי. לא רק שהוא יבין את זה, הוא ינסה לשכנע אחרים לרכב עליהם גם. אז הוא אומר ככה, זה משל אופניים, כלומר אנחנו קצת על האופניים של בן טוב, זה מה שהוא בעצם, המשל בא לומר לנו, אנחנו מתנגדים לאינפורמציה הזאת, כי אנחנו בעצם לא התנסינו בה באופן אישי. והנה הוא יסביר את זה בעצמו. He recognizes that in his previous thinking he missed an important point, and that was the invisible principle of inertia that keeps the bicycle upright when in motion. הוא אומר, אי אפשר לראות
במבט מבחוץ על האופניים את היציבות שלהם. אי אפשר לראות את זה. מה שצץ מבליח ברכיבה על האופניים זה הפרט הקטן שהוא אנרציה. הפרט הקטן הזה הוא פרט משמעותי וקריטי ובלתי נראה, ששומר על האופניים יציבים ובשיווי משקל, כשהם בתנועה. אז נחמיץ את זה אם נסתכל על אופניים מבחוץ, פשוט נחמיץ את הדבר הזה. איך הוא קושר את זה לתיאוריה שלו ולמדע? הוא אומר כך, Sooner or later, science will have to come around and use this method in evaluating things that are invisible, subjective, but nevertheless reproducible. We can visualize the possibility of asking a group of 100 people to put themselves into a certain well-defined level of consciousness and have them describe their experiences. If the majority of subjects independently describe similar experiences, and these are reproducible, then we may have to admit that we are dealing with real states common to all, thus establishing a fact. הוא מדבר פה על מדע. ומאז שהספר נכתב כבר היו די מדענים ומדעניות שהלכו להצעתו. הוא לא אומר כזה דבר. במוקדם במאוחר המדע ייאלץ להשתמש בשיטה הזאת של להעריך את המדידות או להעריך את האלמנטים הסובייקטיביים של החוויה, שהם בלתי נראים, ואף על פי כן שאפשר לאשש אותם, כלומר שאפשר לייצר אותם שוב ושוב. הוא אומר, נאמר, אנחנו יכולים לדמות במוחנו, בשכלנו, קבוצה גדולה של מאות אנשים, שמים אותם או מביאים אותם לאיזשהו מצב תודעתי מסוים ומבקשים מהם אחד אחד לתאר את החוויה שלהם. אם כולם חווים דברים דומים, ואפשר שוב ושוב ושוב כניסוי לאשש את הדבר הזה, כלומר אותן חוויות עולות שוב ושוב ושוב ושוב. זו תוצאה נשנית. אז אנחנו נאלץ להודות שאנחנו מדברים עם מצבי תודעה או מצבים נפוצים. וכך, כשאנחנו בעצם מייצרים איזשהו ממוצע הסתברותי גבוה, נוצרת עובדה. בעצם, סוג של ככה הוא מתאר את הדבר הזה. עכשיו, מאז שהוא כתב את זה, עשו את זה מלא פעמים. נילי כאן סיפרה לנו שיש לנו את ה-nde.org, או com, או משהו כזה, האתר שלקח מסה של אנשים שחוו, תתקני אותי אם אני טועה, נילי, אם זה ככה, שלקחו מסה של אנשים של חוויות סף מוות, או מוות קליני, או כל מיני, והגדו אותן. הנה, nderf.org, nderf.org. יש אתר כזה. עכשיו, מאחר ויש אתר כזה, אז יש עוד כדוגמתו. בן טוב לא ידע על האתר הזה, הוא לא היה קיים כשבן טוב כתב את זה. אבל כאילו אנחנו רואים שבן טוב מתמודד פה עם ביקורת שעדיין לא הגיעה, או שהגיעה אליו. אז הוא מנסה ככה לנמק את עצמו. טוב. Experiments of this kind are conducted today by the so-called biofeedback experimenters, by those who study hypnosis and altered states of consciousness, and last but not least, the drug companies. The only way to find out how psychoactive drugs affect the system is to give the drug to people and ask them to describe the reaction to the experience with the drug. There is no objective way to measure such subtle effects. The reported experience of the majority of people who have taken the drug is fed back to the chemists, who can then modify the drug accordingly. הוא ממשיך ואומר, ניסויים כאלו כיום מבוצעים על ידי ביופידבק, נסיינים של ביופידבק, היום זה הרבה יותר פופולרי, אנחנו מכירים את זה, ביופידבק זה כל מיני מכשירים שאנחנו יכולים לחבר לגוף שלנו ולקבל פידבק.
היפנוזה, מצבי תודעה משתנים וחברות התרופות, שהדרך היחידה שלהם, בעיקר בתרופות של פסיכואקטיביות, היא לבקש בניסויים את התגובה. אני לא יודע איך זה עובד, אני לא מכיר את זה, יכול להיות שזה השתנה מאז, אבל זה מה שבן טוב אומר לנו פה. תאר לי את התחושה שלך, או תאר לי את התגובה שלך, או שלך, אחרי חוויה של לקיחת התרופה. רק כך, אחרי המשוב הזה, הכימאים יכולים לשנות, לעצב וכולי את התרופה. כי אין דרך ממש. הנקודה של בן טוב, בסופו של דבר, כל העמודים האלו, אומר אין דרך ממש להיכנס לחוויה הסובייקטיבית של אף בן אדם. אנחנו חייבים להישען על מסות של חוויות דומות. אינדיבידואליות ודומות. כדי לבסס איזושהי תשתית שממנה אנחנו יכולים להרגיש בטוחים מספיק שאנחנו לא מדברים שטויות. כאילו, מסה של חוויות דומות. אינדיבידואליות. אוקיי. Let us go back to chapter 4. In the experiment with time, we offered evidence that it is really not very difficult to function consciously in the reality next to ours. Those readers who manage to slow down or stop the watch altogether have actually projected themselves and stayed for a while, fully aware in the so-called astral reality. Let us analyze what happened. הוא אומר, אנחנו הקוראים בפרק 4, עשינו ניסוי עם השעון, רצינו לראות, יש את זה ביוטיוב, אפשר לראות תרגול בהשראת בן טוב או משהו כזה, שהוא מהספר. זה בפרק 4. שאנחנו ממש נכנסים לאיזה מצב תודעתי ומסתכלים תוך כדי על מחוג שניות ורואים איך הוא מאט או עוצר. כלומר, עשינו את הדבר הזה, בואו ננתח מה קרה שם, ואלו שהצליחו להאט את הזמן, או לעצור אותו, הקרינו את עצמם, השליחו את תודעתם לאיזשהו משך מסוים, בעודם ערים ומודעים למציאות האסטרלית. אז הוא אומר ככה, In the instructions, it was suggested that you transport all your sensory and reasoning apparatus to a different point in space and time, to the beach. When this is properly performed, your physical body has, for all practical purposes, displayed a temporary death. That is, your physical eyes did not register the physical reality around you, nor would your ears. Your senses were registering a different reality, which occurred in the past. כלומר, ברגע שעשינו את הדבר הזה, בעצם שיננו את מכשירי החישה שלנו, הלוא הם החושים, לנקודה אחרת במרחב ובזמן. אל חוף הים, זה היה הניסוי, אנחנו צריכים לדמיין את עצמנו בחוף הים. כשאנחנו מדברים עם בן טוב, הוא שולל את הפועל לדמיין כדבר שהוא בדמיון. הוא אומר, אין כזה, התודעה שלנו אינה דבר שממציא דברים סתם ככה. אם אנחנו מדמיינים את עצמנו בחוף הים, התודעה שלנו היא בחוף הים. איזשהו חוף ים. הוא נכנס כאן לחור לוגי, כי אם בחוף הים הזה היה הדינוזאור, הוא היה צריך לשאול אותו, או משהו אחר, אני לא יודע מה, הדינוזאור עם כובע על חד אופן, אז צריך לשאול אותו, אז איך זה הגיוני? אבל הוא לא עונה על זה. אבל נאמר שאנחנו בחוף הים, תודעתנו בחוף הים. הוא אומר דבר כזה, שזה נעשה בצורה נכונה. הגוף הפיזי, מכל בחינה פרקטית, הציג בפנינו מוות זמני. מוות במרכאות. מה הוא אומר במוות במרכאות? שהעיניים הפיזיות, האוזניים הפיזיות שלנו, לא קלטו או רשמו את המציאות הפיזית סביבנו. חלימה בהקיץ זה. נגיד, הוא דיבר על זה גם. החושים שלנו קלטו מציאות אחרת, שהתרחשה בעבר. הניסוי הוא נכון, הניסוי הוא לחזור לאיזה חוף שהיינו בו. לא לאיזה משהו כאילו חדש, לחוף שהיינו בו. זאת אומרת, אנחנו חזרנו לאיזושהי מציאות שהתרחשה אי שם.
ומה הוא אומר פה? כל זה גם בפרק 4, לכן אני רץ על זה מהר, ויהיה כאן גרף מפחיד, אני לא אתעכב על הדברים האלה. Therefore, you have experienced a tilting of your subjective space-time coordinates by a certain angle to the objective frame of reference. To those who managed to slow down time by a certain amount, the angle was somewhere between 0 and 90 degrees. While for those who managed to stop time almost completely, the angle came close to 90 degrees. הוא אומר ככה, המציאות שלנו, הפיזית, עובדת על צירים. יש לנו ציר זמן, אנכי, הנה הוא פה. כן, למעלה יש לנו את העתיד, למטה יש לנו את העבר, וציר אופקי, זמן. אם אנחנו במצב תודעתי, יש לנו צירים כאלו, אנחנו במצב תודעתי אחר, אנחנו יכולים ממש לשנות את התפיסה שלנו, ממש, אתם רואים את החץ הסגול, אנחנו ממש משנים את עצמנו בתוך הצירים, ומייצרים מערכת צירים אחרת. אם אנחנו מסובבים את מערכת הצירים שלנו אחרת, זמן לאט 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 מתנהג כמו מרחב. מרחב לאט לאט מתנהג כמו זמן. אם אנחנו עושים את זה ממש טוב, אנחנו מסתובבים ב-90 מעלות. מה זה אומר להסתובב ב-90 מעלות? אפשר גם בפחות 90 מעלות, אבל הנקודה היא שאנחנו יכולים ללכת בזמן עם הרגליים המטאפיזיות שלנו. ללכת בזמן, לנסוע בזמן, אנחנו קוראים לנסוע נסיעה, כן, נסיעה בזמן. בן טוב מתייחס לזה מילולית. אם אנחנו מזיזים את מערכת הצירים שלנו, המרחב שלנו הופך לזמן, אנחנו נעים בזמן כאילו אנחנו נוסעים ברכב. זה אפשרי. מי שהתנסה בכל מיני מצבי תודעה שכוללים את התנועה הזאת בזמן או במרחב, זה קשה להסביר את זה כמובן, זה משל האופניים, צריך לחוות את זה. אבל זו תנועה, זה ליטרלי, אני סיפרתי באחד הפרקים שקראנו על חוויה החוויה היחידה שלי הייתה מדבר כזה, שממש יש תחושה שנוסעים ממש בתוך הזמן. יש כאן שאלה, נפתח את זה לשיתוף, אחר כך בסוף הקריאה, אם הצלחנו. זו שאלה טובה. יש מלא אנשים, כאילו אפשר לקרוא על זה, יש המון אנשים שעובדים עם החומרים האלה. נמשיך. ככה. At that point, הוא מדבר על זה שאנחנו לקחנו את הציר שלנו, ציר הזמן, וממש השארנו אותו עם ציר המרחב. זה ממש מצב תודעתי שבו אנחנו לא חווים זמן. אנחנו באיזשהו הווה מוחלט כזה. At that point, their subjective space axes were pointing into the objective past, and the subjective time axis into objective space, while objective time required for the operation was diminishing rapidly. אני תכף אסביר בזה, כי התעכבנו על כל זה כבר פרק 4. Therefore, persons who managed almost to stop time, these will be invariably creative types, could not only go to a nearby beach, but to any place in the universe within the time that it would have taken them to visualize their destination. תכף אני אסביר. This is because they have projected their sensing and reasoning apparatus, or their observer, at practically infinite velocities to the wanted destination. It is creative visualization that can take them there. מה הוא אומר פה בפסקה המאוד מורכבת הזאת? הוא מתאר מצב שבו באמצעות מצב תודעתי מותמר, חלופי, שונה. הזמן שלנו, הזמן החווייתי שלנו, הופך למרחב. בעוד שהמרחב הולך ומתפוגג. מה זה אומר שהמרחב מתפוגג? אלו שמצליחים לעצור את הזמן, לעצור הכוונה היא במרכאות, כי הזמן ממשיך, אבל החוויה שלהם היא שאין זמן. במצב כזה שלאדם לא חווה זמן, מה קורה למרחב שלו? הזמן והמרחב, אנחנו יודעים, איינשטיין כבר סיפר לנו את זה מזמן, הם לכודים זה בזה, או הם שני ביטויים של דבר אחד. תורת היחסות הכללית אומרת את זה.
שני ביטויים של דבר אחד. מה קורה למרחב של בן אדם שזמנו עצר? מה שקורה זה שהמרחב מצטמצם או נעלם במובן הזה שאין משמעות למרחק פיזי. אין משמעות למרחק אובייקטיבי. ברגע שאני במרחב שאין בו זמן, החלל שלי בעצם חסר גבולות. אני יכול להיות בחוף הים הקרוב אם אני אדמיין אותו, אבל באותה מידה, בכל מקום ביקום, שהזמן שיקח לי להגיע למקום הזה הוא זמן הדמיון שלי, או זמן החשיבה שלי. מה שאומר בן טוב זה שהזמן מוגבל אך ורק ליכולת היצירתית של הדמיון, או של החשיבה. זה מה שהוא אומר. זה הדבר היחיד שמשנה. אנחנו בעצם הופכים מכלי פיזי, שהרגליים שלו והאנרגיה הפיזית שלו וכל הדברים האלה, אנרגיה תודעתית שאינה מוגבלת בדברים האלה, פרט ליכולת החשיבה שלנו והדמיון שלנו. והוא מזכיר פה עכשיו את הצופה או המתבונן. ישנו מתבונן שיכול להתבונן במהירויות אינסופיות לכל יד שהוא ירצה. המגבלה היחידה שלו היא מגבלת היצירתיות שלו. אוקיי? ויש לנו פה, בואו נסיים את יש לנו כאן איזשהו גרף, שמראה לנו באמת, אנחנו רואים שזה בעצם סיבוב שמאלה, אז אנחנו רואים את אותו גרף, צהוב מסתובב שמאלה, והפיוטר, העתיד והעבר, הם בעצם הכל מסתובב שמאלה, ואנחנו בעצם לאט לאט חווים את הדברים אחרת. יש לנו פה בצ'אט, אומר לנו מיכאל, קרה לי פעם משהו דומה בבוקר כשיצאתי לעבודה, העיניים שלי היו פתוחות, אבל הייתי באוויר כציפור, ראיתי והרחתי אדמה רטובה, זה היה חזק, הייתי צריך לשפשף את העיניים, כי לא הבנתי מה קרה לי, נשמע כמו חוויה חוץ גופית. נשמע ממש כמו חוויה חוץ גופית. מעניין, מעניין מאוד. תודה לשיתוף, מיכאל. זה עונה לקטגוריה של בן טוב. זה ללא ספק עונה. אוקיי. אנחנו ממש תכף מסיימים את כל הדברים שאנחנו כבר יודעים בספר. In short, the ingredients most helpful for being able to function in the different realities are, as we have mentioned before, creative visualization and a steady mind. אולי המשפט הכי חשוב בכל התורה של בן טוב. הרכיבים היעילים ביותר והמסייעים ביותר כדי לתפקד במציאויות השונות, כפי שציינו קודם, זו היכולת היצירתית לויזואליזציה ותודעה יציבה. ללא תודעה יציבה אין לנו שום יכולת, אנחנו יכולים אולי להתחיל להנביט איזו מחשבה או איזשהו דמיון, אבל זה שד זמני, זה יעוף. אנחנו צריכים לדעת איך מפקסים דברים. יוגים מספרים על זה שכשהתודעה שלהם הופכת מספיק יציבה, אין יותר גבולות. לא רק במובן המטאפורי, אין יותר גבולות. בכלל. כל דבר הוא בר השגה. הם לא עושים, זה לא מעניין אותם להשיג דברים, אבל הם מבינים, הם רואים, הם נוכחים, הם חווים, איזה שהגבולות כולם חסרי משמעות. נסיים את הפסקה. יש לנו כאן שני זה. Whether we achieve these levels or not depends on the extent of development and refinement of our nervous system, which determines the extent to which we can expand our consciousness and how far we can range in levels beyond the physical. Such development can be achieved only by meditative techniques. אני חושב שזה קובר את הדמיון, האם בן טוב היה פסיכונאוט והשתמש בפסיכדלים, או מודט אולימפי, או הרבה יותר מאולימפי, אלוף עולם כזה. אומר לנו ככה, בין אם אנחנו משיגים את המצבים האלה או לא, זה תלוי על היכולת שלנו, מידת ההתפתחות ועידון מערכת העצבים שלנו, שהיא מכתיבה את המידה בה אנחנו יכולים להרחיב את התודעה שלנו. לאיזה טווח
ובאיזו עוצמה, אילו רמות אנחנו יכולים לנוע מעבר לפיזי. הוא אומר, התפתחות כזאת יכולה, אפשר להשיג אותה אך ורק על ידי טכניקות מדיטציה. זו הצהרה מאוד גדולה על ידי בן אדם מערבי זה. מאוד, מאוד מרשים אותי שהוא מדבר על זה כאן. אבל הוא כנראה יודע דבר או שניים. Sometimes, though such development may occur spontaneously or due to some accident, a person will tend to become unbalanced because of his inability to distinguish between the physical and the new realities he can suddenly see. He will eventually be diagnosed as schizophrenic because he will see or hear things which a normal person does not see or hear. אומר לנו, ישנם אלו, בין אם הם פיתחו יכולת כזאת, או שזה קרה בצורה ספונטנית, ויש הרבה אנשים שאומרים, בצורה ספונטנית פתאום קרה לי איזה משהו, או בתאונות, כן? האנשים, כל הסיפורי מוות האלה, או כמעט מוות, או דברים מאוד מאוד עצימים מבחינה רגשית, אנשים חווים דברים. הם יהפכו להיות לא יציבים. בגלל חוסר היכולת שלהם, זה כנראה היה מאוד לא מקובל לדבר על הנושאים האלה, אז היום זה כבר עובר איזה נרמול יותר, אז אני חושב אבל הוא אומר, דאז, שאדם כזה יהפוך להיות לא יציב, תודעתית. בגלל היעדר היכולת שלו להבחין בין המציאות הפיזית למציאות החדשה שהוא חווה. ולבסוף, הוא יובחן כסכיזופרני, מאחר והוא יראה וישמע דברים שאדם רגיל לא רואה או שומע. ויש פה גם איזו חמלה קטנה שהוא מספר לנו פה, שסכיזופרניה וכל מיני מחלות הם לאו דווקא מה שאמרו אז, שזה בעצם מצב תודעתי אחר. ומבולבל ולא מאוזן, אבל הוא אומר, אנשים האלה חווים דברים שהם ישנם איפשהו. אוקיי, בואו נראה מה קורה בצ'אט. בן אדם מערבי בשנות ה-70, לגמרי. נכון, בן אדם מערבי בשנות ה-70, זה גם מערבי וזה גם שנות ה-70, זה כאילו דאבל מערבי. טוב, רצנו על זה, אני מצטער שדיברתי מהר, זה פשוט כל זה, זה איזה מין כזה כסת"ח קטן שלו, כדי שהוא, לאפשר לו להעמיק בחומרים שאנחנו נקרא עכשיו. The Observer, אנחנו חוזרים לתיאוריה, או למודל של בן טוב. אנחנו בעצם מגדירים עכשיו מהו הצופה, מה זה הדבר הזה. אנחנו זוכרים שדיברנו על הרבדים של המציאויות, שיש לנו מציאות פיזית, ויש לנו מציאות אסטרלית, ויש לנו מציאות מנטלית, שהיא מאוכלסת על ידי מחשבות. לכל מציאות יש מאפיינים שונים, איכויות שונות, תושבים שונים, השפעה שונה. המציאויות האלה מאופיינות בעצם בעידון מערכת העצבים ושכלול מערכת העצבים, כך שכפי שהוא אמר מקודם, טווח הפעולה גדל משמעותית. אנחנו במציאות הפיזית, אבל יש לנו גם, אנחנו זולגים למציאות גבוהות יותר. בן טוב אומר, בני אדם יכולים לזלוג בכל המציאויות, אבל חיות תחתנו מסוגלות לזלוג למציאות האסטרלית, נגיד, הרגשית. הוא דיבר על זה הרבה בפרק 6. אז מי זה הצופה? We have come to a point at which we can define in more familiar terms our observer. We see from all that was said before that the traveling mobile entity is our sensing feeling apparatus or astral body, and the reasoning apparatus, the one that can interpret the events, our mental body. When the individual is well developed, he can utilize his causal or intuitive body as well. If we put these three together, we may find that the best way to describe these elements is to call them our psyche. מה אומר לנו פה בן טוב? הוא מדבר על הגופים הלא פיזיים שלנו. הוא אומר, יש לנו גוף שהוא חווה, מרגיש או חש, קורא לזה בעצם המכשיר. תראו איך בן טוב מדבר. המכשיר שחש הוא הגוף האסטרלי. חש ומרגיש.
המכשיר שמפרש את התחושות וההרגשות, או את האירועים, הוא הגוף המנטלי, המחשבות. כשהאדם או הישות, זה כבר לא ממש אדם בשלב הזה, זה יחידת התודעה, מפותחת היום, היא יכולה להשתמש גם בגוף האינטואיטיבי, או האמת שגם בן אדם, למה אני אומר? בן אדם מפותח דיו יכול גם להשתמש בגוף האינטואיטיבי שלו, או הסיבתי, שהוא מעבר לדברים האלה, היכולת שלו לתפוס מידע ולעבוד עם מידע היא בחתיכות בבת אחת. הוא עוד שנייה ידבר על זה. כבר דיברנו, הוא יחזור על זה. אם אנחנו קושרים את שלושת הגופים האלה, את שלושת המכשירים האלו, הוא אומר, הדרך הטובה ביותר לתאר את האלמנטים האלה היא לקרוא להם הנפש שלנו. נפש יש לה גם, המילה נפש בעברית היא זורקת להמון קונוטציות, זה התרגום שאני נותן לדבר הזה פה, לא קשור לקבלה, אני יודע שיש מיליון פירושים למילה הזאת, אני אשתמש בפסייקי או פסיכי נפש, הכי קל לתרגם את זה ככה. אז הוא אומר ככה על הנפש. This psyche is independent of the body, but uses the body as a kind of garage in which it stays most of the time. The more traditional name for the psyche is the soul. הוא אומר, הנפש הזאת היא עצמאית מהגוף. היא משתמשת בגוף כסוג של, סוג של, אני יודע, גראז' כזה, או משכן. חניה. חניה, כן, זה חונה, בדיוק. הנפש חונה בגוף, היא משתמשת בגוף, ושם היא נמצאת מרבית הזמן. שם יותר מסורתי אולי לנפש שלנו זה הנשמה. מה אומר לנו בן טוב? הוא בעצם מגדיר לנו פה טרמינולוגיה חדשה, אנחנו יכולים להסכים איתה או לא, מוטב שנסכים, אנחנו קוראים בן טוב, אין מה להתווכח איתו, עכשיו הוא מת. אבל בכל זאת, אנחנו פשוט נשתמש, אני מודע לזה שמשתמשים בדברים האלה, דברים שונים בתכלית, והנפש אומרים שהיא ככה, והנשמה היא ככה, והעצמי הגבוה עכשיו ייכנס לתמונה. אז אנחנו נשמור על זה בשפה בן טובית, ומחוץ לבן טוב זה כל אחד איך שבא לו. אז הוא אומר ככה, The psyche serves as a bridge between the physical level and our real selves, spiritual beings, who operate on the physical level through the mediation of the psyche. The distance between the spiritual entity, which we can call the higher self, and our physical reality, in terms of quality of consciousness, is so large that the spirit could not directly operate a normal physical body. It needs this intermediary between psyche or soul to do the job. פסקה מאוד מאוד חשובה בעיניי. אומר, אני אפרק את זה ממש לאט. הנפש היא גשר בין הרמה הפיזית אל העצמי האמיתי שלנו. מה זה העצמי האמיתי שלנו? הישויות הרוחניות שאנחנו. עכשיו, הישויות הרוחניות שאנחנו מתפקדות במישור הפיזי, דרך הגישור הזה, המגשר שהוא הנפש. תחשבו רגע, אנחנו עכשיו איזושהי פעולה, לפי בן טוב אני עכשיו לא קופץ רחוק מדי, לפי בן טוב אנחנו פעולה, תפעול, של איזשהם עצמיים רוחניים, אנחנו מגושרים על ידי הנפש, ופועלים במציאות הפיזית. הוא אומר, מרחק בין הישות הרוחנית, שניתן לקרוא לה העצמי הגבוה, גם זה ביטוי שאנחנו שומעים אותו מכל עבר, ולא לחלוטין, לי נגיד, לא לחלוטין ברור למה מתכוונים, יש מלא עצמי גבוה, לא מתכוונים. אומר לנו פה בן טוב, העצמי הגבוה הזה הוא הישות הרוחנית, אבל היא כל כך רחוקה מהמציאות הפיזית, ברמה של איכות התודעה. איכות התודעה זה מספר מגוון הפעולות שישות מסוימת יכולה לעשות. כן? כמה פעולות יצור יכול לעשות, ככל שיש יותר איכות גבוהה יותר. אבל הוא אומר, יש פער עצום
בין המציאות הפיזית לזו של הרוחני. אז הרוח, ספיריט, הרוח, לא יכולה לתפעל ישירות גוף פיזי. יש פער גדול מדי, היא חייבת מתווך נפש או נשמה. הישות הרוחית, אני חוזר על זה, חייבת נשמה בשביל העבודה. מה שאומר לנו פה בן טוב, גם הנשמה היא לא העצמי האולטימטיבי שלנו. היא עוד עם גישור. מאוד מעניין ההשקפה שלו. והוא מסיים כך. The spiritual level is the highest shown in figure 30. It is the bridge to the absolute. אני אפילו אקפוץ לפה. זוכרים את זה? תסתכלו על הרמות הגבוהות, הכחולות תכלת. זה נושק לאבסולוטי. זה ממש הקצה של סך התודעות, או של האבולוציה התודעתית, ואנחנו פה באדום. יש מרחק מאוד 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 גדול. הגופים שמתחת, אינטואיטיבי, מנטלי, אמוציונלי, הם איזשהו משולש זהב כזה, משולש, כן, תפעולי כזה, שאפשר לקרוא לו הנפש, ודרכו יש לנו ממשק עם הפיזי. אומר לנו, שמוליק מסתדר טוב עם חוק אחד. כן, בן טוב קלט איזה משהו. והאבסולוט הוא אינטליגנציה אינסופית. אני חושב שבן טוב היה מסכים עם זה. נחזור. איזה מעניין זה. אנחנו עוד לא פה. איזה מעניין זה, זה ממש מעניין. כן. רק להגיד, ממש יש פה שימוש באותה טרמינולוגיה אפילו, השאטל, המעבורת, שהנפש היא המעבורת עם האני העליון, ממש שימוש באותם מונחים. כן, אני חושב כאילו החוק של, אלו שלא מכירים, החוק האחד, חברים טובים. אנחנו קבוצה שזה, אבל בכל זאת, אולי מישהו יקשיב ולא יודע, זה ספרות תקשור מאוד קפדנית במובן הידע שיש שם הוא מאוד מאוד מאוד, זה מסות של ידע. שאומר לנו, מספר לנו פה שמוליק, ויש נילי, כולנו איכשהו קשורים לדבר הזה, נילי יש לה את השאוט-אוט לנילי, עושה מקריינת את הדבר הזה, המתורגם לעברית. יש פודקאסט, יש יוטיוב וזה, תקשיבו, הדברים חופפים בצורה מדהימה. בין ספרות תקשור שהגיע אחרי שבן טוב כבר סיים את העניינים שלו על כדור הארץ, למשהו שהגיע אחר כך. ממש חפיפה, אתה יודע שמוליק על ההערה הזאת, חפיפה, אומר לנו שמוליק, בטרמינולוגיה. יש ממש, מתארים כאן בצורה של, גם רע הוא קצת מכונאי, קצת, יש לו כזה איזה מין. אז הגענו, אנחנו נתחיל, כן, יש לנו זמן טוב שרצתי. יש לנו זמן למציאות, לרמה הרוחנית. לא נסיים אותה היום, רק ככה עד לפה, עד לציור הזה. מה זו הרמה הרוחנית? המציאות הרוחנית. אוי, זה בדילי. אני עכשיו גולל, אני מדבר עם עצמי מהעבר. אוקיי, הנה הגעתי. נחמד. אוקיי, אני נחתתי, אני רואה. It is unfortunate that the word spirit or spirits in the English language is so versatile. It is used to denote the liquid kind of spirits and to describe discarnate entities as well. That is, people without physical bodies and spooks of all kinds. From the benign garden variety to vicious, malevolent, degenerate entities. ואומר המילה, כמו היום, גם אז, המילה רוח, או רוחות, או ספיריט, בשפה האנגלית, היא מאוד מגוונת.
היא משתמשת כדי לתאר איזה מין רוח נוזלית כזאתי, או גזית כזאתי, או גמישה, שמתארת איזושהי ישות חסרת גוף, כן, פיזי, או איזה שהן רוחות רפאים נחמדות יותר, מרוחות גן, אלה רוחות רעות ושדים וכל זה, ישויות רעות. לא לזה מתכוון בן טוב. הוא אומר אחרת. We shall use the word spirit or spiritual to describe the highest level of human evolution, which borders on the absolute. It is very difficult to draw any sharp demarcation lines because the very highest spiritual merges into the absolute, which is the level of the creators. It is therefore directly connected with the knowledge and structure of the universe and the cosmos. אומר לנו כמה דברים ממש חשובים שלא אמר לנו קודם. יש פה אפילו טיזר לספר השני שלו, במשפט הזה. הוא אומר ככה, ראשית, המילה רוח או רוחות, רוחני, מתארת את הדרגה הגבוהה ביותר של ההתפתחות האבולוציונית של בן אדם. שגובלת באבסולוטי, בסך הדברים, בטוטליות של התודעה. אין ממש גבול ברור בין הישויות הרוחניות ביותר לאבסולוטי. הן כבר מתמזגות. זה לא בינארי 0 ו-1. יש שם ממש איזשהו מנעד של התמזגות, שבהם הישויות האלו, הרוחות האלו, הן מתמזגות אל האבסולוטי, והאבסולוטי הוא דרגתם של הבוראים ברבים. דרגתם של הבוראים. ישנם בוראים ברבים לפי בן טוב. זה מעניין שזה ברבים. בספר, כן, מאוד. זה גם יגיד לנו שמולי קונילי, גם יש לנו שם אזכורים לחוק האחד, גם שם זה בוראים ברבים, ובנוסף לזה... באתי להגיד. כן, זהו, זה מתחבר, הכל אנחנו בעצם חוק האחד פריקוול. פרניאל פילוסופי. ממש. אבל מה שאני כבר מספר לכם, קורה בספר השני שלו, זה שהוא ללא בושה, ממש כאילו באומץ, הוא מראה איך כל יקום הוא איזושהי בועה, אותה קיום, עם יוצר עצמאי שהוא היקום עצמו. ויש אין ספור כאלו, ואז הוא מסביר ככה במשפט האחרון, וזה חשוב. הרמה האבסולוטית הזאת מתחברת או מחוברת עם הידע והמבנה של היקום ושל הקוסמוס. למה הוא אומר גם יקום וגם קוסמוס? מה ההבדל? אצל בן טוב, ואולי בעוד מקומות, קודם כל אני אתרגם, הוא אומר, אמרתי את זה, תרגמתי, אז הוא אומר כזה דבר, המבנה של היקום, אבל גם של הקוסמוס. ועבור בן טוב, היקום הוא, נגיד, בועה מאוד אדירה של תודעה, בתוך מבנה רב יקומי שנקרא קוסמוס. הקוסמוס הוא הרבה מאוד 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 יקומים. ולדעתי הוא מדבר על מה שמעבר. אני כבר לא זוכר בדיוק מה קרה שם, זה כבר נהיה מוזר נורא, אבל הוא מדבר על יותר. כאילו ממש מתאר שם איזשהו אינסוף מאוד מאוד מעניין. As you may remember from the description of the causal level, knowledge comes as chunks of information, not in linear sequential form, as we normally absorb knowledge. אומר, כפי שאתם כמובן זוכרים, במציאות, ברמה הסיבתית, ידע מגיע כחתיכות של אינפורמציה, לא בצורה כרונולוגית, ליניארית, רציפה, כן, כמו שעכשיו אני מדבר מילים, שפה, אות אחרי אות, משפט אחרי משפט. בבת אחת סופגים את הידע. והוא נותן עוד דוגמה. הוא טוב בדוגמאות, בן טוב. Take for example,
the way we look at a picture. Our eyes scan it in a zigzag fashion, and so bit by bit we take in the information contained in the picture. In the causal region and above it, the picture would have been imprinted on us as if our whole body would make contact with it in a flash, like an instant contact print. We would realize the picture in all its minuscule detail in an instant, and then have plenty of time to contemplate its meaning. The same system of gaining knowledge holds true in the spiritual realms. אנחנו עדיין מדברים על הרמות הרוחניות, והוא נותן לנו פה איזשהו, מזכיר לנו איך זה קורה ברמה הסיבתית, הקוזלית, האינטואיטיבית. הוא אומר, תארו לכם שאתם מביטים בתמונה, העין רושמת את המידע באיזה מין זיגזג כזה, וחתיכה אחרי חתיכה אנחנו קולטים וסופגים את המידע שבתמונה. במציאות הסיבתית ומעליה, אין יותר את התופעה הזאת של הדרגה. התמונה תיקלט אצלנו בבת אחת, תיטמע אצלנו בבת אחת, בהבזק אחד. מגע אחד עם מה שמצוי בתמונה. אנחנו יכולים לדמיין שאנחנו תופסים אותה אולי בבת אחת, אבל מה שבן טוב אומר, אנחנו נבין את התמונה, נראה אותה על כל פרטיה הקטנים ביותר, בבת אחת. ואחר כך יהיה לנו אולי זמן לתהות על המשמעות שלה. הוא אומר אותו דבר, אותה צורה של השגת ידע, נכונה גם לרמות הרוחניות. הדברים שם הם בבת אחת, בחתיכות. אפילו חתיכות זה לא מילה מדויקת, זה פשוט קורה בבת אחת. Individual interests naturally vary, and so will the information imparted to them on all levels. If someone's interest lies in cosmology, he will probably obtain information on the structure of the universe and the cosmos in as much detail as he can comprehend at the moment. הוא אומר, נאמר ואדם, יש לו, מתחשק לו, להשיג מידע על מידע קוסמולוגי, על המבנה של היקום. והוא מוכשר דיו להגיע ללבלים האלו של המציאות הסיבתית ומעליה. אם זה העניין שלו, הוא ישיג מידע על מבנה היקום ברמת פירוט גבוהה ככל שהוא יכול לקלוט באותו הרגע. כלומר, כמה שהוא מסוגל להבין, זאת רמת הבהירות והפירוט שבה זה יגיע אליו. זה לא כמה זמן הוא ישהה שם, זה לא כמה, לא יודע מה, זריז הוא וכל זה. זה בהתאם ליכולת שלו. מה שיש שם פשוט נצרב לתוכו. בבהירות המקסימלית שישנה. הוא, האדם שתופס, מוגבל בגלל שהוא בן אדם. שאמצעי התפיסה שלו עדיין לא משוכללים. והוא מסביר מה הגישה של היקום לדבר הזה, היקום עצמו, למה היקום עושה את זה בכלל? למה התופעה הזאת של קליטת מידע כל כך מיידית, היא רכיב קוסמי מלכתחילה? איזה תמריץ יש ליקום לעשות כזה? בן טוב כאילו כל הזמן תוהה על מה התמריץ של היקום לייצר כאלו תופעות. הוא מנסה להבין את כאילו היקום הוא איזשהו יצור חי, אבולוציוני. והוא מסביר, the important thing to realize is that the universe, through its incentive system, which we call evolution, is anxious to impart as much knowledge as possible to its sentient beings in order to allow them to move as fast as possible along the evolutionary ladder and develop their consciousness to the highest possible degree. The universe wants to make itself known to those who can comprehend its language, and that language becomes more and more intelligible to us as our spiritual components unfold. הוא אומר ככה.
תמריצו של היקום, יש מערכת תמריצים ביקום. למערכת הזאת אנחנו קוראים אבולוציה. והיקום הוא כבר מצפה ומחכה להעניק לנו מהידע שלו, ליצורים התבוניים שביקום, כדי לאפשר להם לנוע מעלה, מהר יותר, בסולם האבולוציה, להתפתח, שיפתחו את התודעה שלהם לרמה הגבוהה ביותר האפשרית. היקום מעוניין בזה. הוא רוצה לחשוף את עצמו אל אלו שמבינים את השפה שלו. והשפה הזאת היא הופכת יותר ויותר מוחשית או הגיונית או זמינה עבורנו, ככל שהרכיבים הרוחניים שבנו מתפתחים. היקום הופך להיות מובן לנו יותר וזמין לנו יותר ככל שהרכיבים הרוחניים שבנו נפתחים או נפרסים. עוד כמה יש לנו? לא הרבה, נסיים בעמוד הזה. Now, let us make it clear. תכף אני מהעבר זהו. סיים. Now, let us make it clear. Spiritual does not mean that it has anything to do with religion as we know it. Religious leaders are sometimes called spiritual leaders. הוא אומר, אנחנו צריכים לעדכן עבור עצמנו את המילה רוחני. אין בזה שום דבר שקשור לדתי. מנהיגי דת, מנהיגים הדתיים שלנו, קרואים מנהיגים רוחניים. בן טוב זונח את הטרמינולוגיה הזאת, זה לא מעניין אותו, הוא לא מתעסק בזה. הוא אומר, It has to do only with the development and refinement of the nervous system and the accompanying rise in the level of consciousness, which has reached a point in frequency high enough on the scale of the quality of consciousness to resonate with the highest levels of creation. אומר, מדובר בסופו של דבר בהתפתחות ועידון מערכת העצבים שלנו, והעלייה המתמדת שלנו באיכות התודעה. להגיע לתדרים מסוימים, גבוהים דיו, שנוכל להדהד, להיות בהלימה עם המרחבים הגבוהים של הבריאה. זה נשמע קצת ניו אייג'י, אבל זה מגיע מבן טוב שהוא clearly לא ניו אייג'י. זה לפני הניו אייג'י. זה רוחני מבחינתו. לא איזה משהו בשמיים, לא איזה משהו זה, עידון מערכת העצבים כדי לבוא בדיאלוג משוכלל יותר עם היקום. This automatically entails the development of inner moral values and the development of the heart. By this we mean that a person on that level of development will automatically tend to help people in need and will radiate an energy that on the physical level is expressed as the emotion called love. כל החוק האחד פה עכשיו זה, נכון? זה כאילו בדיוק. הוא אומר, אנשים שמתפתחים בכיוון הזה ומעוניינים לפתח את עצמם בכיוון הזה, יפתחו ערכים פנימיים, מערכת ערכית של הלב. מה זה אומר? זה גם נשמע ניו אייג'י. מה הוא אומר? הוא אומר, אנשים כאלו, ברמת ההתפתחות הזאת, באופן אוטומטי, זה אפילו לא עניין של החלטה, הוא אומר באופן אוטומטי, ייתו לעזור לאנשים אחרים שיש להם צורך, במצוקה. הם יקרינו אנרגיה מסוימת, שקרויה פה, ברמה הפיזית, כאהבה. היא מבוטאת כרגש שנקרא אהבה. איך בן טוב מסתייג? תכף הוא ידבר על אהבה. בן טוב מסתייג ואומר, זה קרוי כרגש של אהבה. תכף נענה על השאלה, נילי שאלה שאלה טובה. We would define love as energy and not an emotion, since emotions are confined to the physical and astral levels of reality. Beyond those levels, emotions are not encountered. Therefore, what we call love
is an energy or radiation that pervades the whole cosmos. It is possibly the basis of what we know as the phenomenon of gravitation. אני אתרגם ואז נפנה לשאלה, אני אשאל השאלה מצוינת. נגדיר אהבה כאנרגיה, לא כרגש, מאחר והרגש מוגבל, או מתקיים רק במציאות הפיזית והאסטרלית. זהו זה, אין לה שימוש אחר כך. אין שימוש לרגשות אחר כך. זה לא נרשם. מה שאנחנו יכולים לקרוא לו אהבה, הוא אנרגיה או קרינה מסוימת שחודרת, או שוהה, בכל הקוסמוס. הוא אומר, זה כנראה הבסיס לתופעה שאנחנו מכנים כוח המשיכה. גרביטציה. ונילי שאלה שאלה טובה. אני לא יודע אם זה ענה על השאלה. מה שנילי אומרת, זה לא הבנתי איך הוא עושה את קפיצת המחשבה מהתפתחות המערכת הנוירולוגית להתפתחות המוסרית. ההתפתחות המוסרית של בן טוב היא אהבה. והיא עזרה לאלו שצריכים. עכשיו, מה שהוא עושה כאן איזה מטריק מעניין. המוסר נובע מהאהבה. האהבה הפיזית שלנו על כדור הארץ נובעת מהרגש הזה, אבל הרגש הזה אינו רגש, הוא המציאות ששוהה בכל. אלו שבאופן התפתחותי נוטים לשהות הקולית הזאת, חייבים יהיו להדביק את עצמם עם שאר ההוויה ששוהה שמה. זה כאילו אני אמשיך להיות אלרגי למים ככל שאני אעמיק באוקיינוס. אני אהיה חייב באיזשהו שלב להתרגל, או שאני אמשך אחורה, או שאני אצא, אבל אני לא יכול לשחות במים עמוקים, מבלי שהיכולת שלי תתפתח בהתאם. ככה אני קורא את התשובה הבן-טובית לאיך מוסר קשור לרוחניות, כפי שהוא מכנה אותה. חייבת להיות הלימה, מבחינת בן-טוב, כפי שאני מבין את זה, בין אהבה במישורים הקוסמיים שלה, הקרינה האולטימטיבית הזאת, לבין לזה שהאדם נפתח לרבדים האלה. הוא לא יכול להיפתח לרבדים האלה ועדיין להיות באיזושהי מופרדות. הוא חייב לאמץ איזושהי גישה אוהבת. ועל כדור הארץ, או במציאויות האסטרליות וכולי, כשיש רגשות כאלו, כך זה מתבטא. זה הדרך של היקום לתמוך בה. האמת שאולי פשוט נסיים רגע את הפסקה, ואולי אני יענה על זה, למה אני מתאמץ. הוא יענה על זה לדעתי. שמוליק. אתה יכול רגע להקריא את המשפט הזה עוד פעם? אני חושב שהוא לא עשה שם קפיצה, הוא אמר את זה די straight forward. ככה אני הבנתי. הוא אומר ככה, highest levels of creation. This automatically entails the development of inner moral values and the development of the heart. כלומר, באופן אוטומטי... זה לא הבנתי, איך זה אוטומטיקלי עושה את זה? אז בואו נסיים, כי הוא אומר פה, יכול להיות שהוא יענה על זה ואנחנו כאילו, ויכול להיות שלא, ואז אנחנו נדון. אבל בואו נראה רגע מה הוא אומר בסוף הזה, ואז נבין ביחד. היה המשפט שהוא אמר קודם, סליחה. איזה? סליחה. לפני מה שקראת עכשיו, מה היה המשפט שהוא אמר קודם? הוא אומר ככה, סליחה. It has to do only with the development and refinement of the nervous system and the accompanying rise in the level of consciousness, which has reached a point in frequency high enough on the scale of quality of consciousness to resonate with the highest levels of creation. העידון של מערכת העצבים מאפשרת את העלייה בתודעה, באיכות התודעה, להגיע לתדר גבוה מספיק כדי להדהד עם הרמות הגבוהות יותר של הבריאה. ואז זה מפתח באופן אוטומטי מערכת אתית או מוסרית. טוב. נסיים ואז נראה מה אנחנו מבינים מזה. הקשר לגרביטציה גם כן, התרגום של זה לגרביטציה הוא לא פחות מדהים. והוא לא מדבר על זה.
זה מה שיכול להיות שהוא ידבר על זה במודל על היקום. שמעתי זה לא פעם ראשונה שאני שומע את זה. זה מה שמדהים, זה ששמעתי את הדבר הזה בעוד מקומות, שהאהבה וגרביטציה הם דומים. תארו לכם. אני יכולה לתת רעיון או שזה מפריע כן, עכשיו? בטח. הרב אריק נווה נתן פעם הגדרה מאוד מעניינת למה זה אהבה. כמובן, זה במילים שלנו ובמרחב שלנו, אבל הוא התכוון לא רק למרחב שלנו. כי אתה יודע שבקבלה עושים הכל לשם ייחוד, קודשא בריחו ושכינתי, כן? זאת אומרת, ליצירת האחדות הזאת. אז הוא אמר שהאהבה זה הרצון של שניים להיות אחד. עכשיו, מה אומרת הגרביטציה? היא מושכת. היא כוח של משיכה. ויכול להיות שזה אני לא יודעת, זה סתם ניסיון שלי, זה עלה לי כניסיון להסביר. הלוגיקה שלך נשמעת תקפה לשפה הבנטובית ממש. כי את כאילו מתרגמת דבר שהוא מכניקה, זה נשמע מאוד, לא הייתי מופתע אם בנטוב היה מסביר את זה בעצמו, זה נשמע הגיוני. הגרביטציה מושכת אליה רבים להיות אחד. יש בזה משהו. אני יכול להתחבר לזה. תודה רבה על כן, זה סתם זה פשוט היה לי חדש הרעיון הזה, אני מעולם לא חשבתי על הדבר הזה, אז תודה לבנטוב ותודה. תודה לבנטוב, כן, כל הזמן ניסה תפילה טוב, אני רוצה לסיים כי נהיה מאוחר ובכל זאת להשאיר איזה זמן לפטפוט, אז אני אסיים את העמוד. יכול להיות שהוא מסביר כאן עוד קצת. To function on this level is the goal of all yoga training. The word yoga means union, by which is meant union with the absolute. An accomplished yogi is able to function on all levels of creation, to describe events in the past and future. And because the energy exchange curve is very high on this level, he is able to influence nature in a positive way. Eventually, he becomes a factor stimulating evolution of mankind and of the planet. הוא אומר, כדי לתפקד ברמה כזאתי, או התפקוד ברמה הזאת היא מטרתה, או מטרתו של האימון היוגי. המילה יוגה משמעותה איחוד. כמו שממש עכשיו שמענו, איחוד. להתאחד. המשמעות היא איחוד עם האבסולוטי. כולנו רוצים להתאחד עם האבסולוטי, עם סך הדברים. עכשיו אנחנו בנפרדות. היוגי לוקח על עצמו להתאחד. דרך אימון. כדי להשיג את הדבר הזה, או יוגי שהשיג את הדבר הזה, הוא יכול לתפקד בכל הרמות, בכל רמות הבריאה. הוא יכול לתאר אירועים בעבר ובהווה, בעבר ובעתיד. ומאחר והעקומת תמסורת האנרגיה שלו, כלומר, היכולת שלו לפעול בסביבה שלו, היא מאוד מאוד גבוהה, יכולתו לפעול בסביבה מאוד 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 גבוהה, הוא יכול להשפיע על הטבע בצורה טובה, בצורה חיובית. לבסוף, הוא הופך למנוע או לפקטור מסוים שממריץ את האבולוציה של המין האנושי ושל הכוכב. תראו איך הוא מרחיק לכת פה. יוגי ממש, יוגי זה אדם ששואף לייחוד דרך אימון, ממריץ את האבולוציה, אולי זה עונה קצת על מה שאומרת שאלה נילי, המרצה של האבולוציה. In this chapter, we have been singing praise to the spiritual levels of consciousness and the rewards of those who achieve it. But this does not mean that the universe is spiritual. The universe just is. However, what we can call spiritual development is the key to achieving a subjective and objective understanding of the universe. זה משהו חשוב. בפרק הזה אנחנו היללנו את הרמה הרוחנית של התודעה, ואת המתנות שקצרו אלו שהגיעו לשם. אבל המשמעות היא לא שהיקום הוא רוחני, היקום הוא עצמו. היקום הוא מה שהוא.
עם זאת, הוא אומר, ההתפתחות הרוחנית היא המפתח להשגה של הבנה חווייתית, אישית ואובייקטיבית של היקום. אני אחזור על זה כי זה חשוב. התפתחות רוחנית היא המפתח להשגת ההבנה, או להבנה גבוהה יותר, אישית ואובייקטיבית, חווייתית, סובייקטיבית ואובייקטיבית של היקום. דרך התפתחות רוחנית. זהו, נעצור פה, קראנו, צבעתי לכם פה זה, אבל לדעתי זה קשור כבר להלאה. יש פה יוגי שמרחף, ויש פה מישהו זה בעצם כן רלוונטי. יש כאן יוגי שמרחף לעבר איזשהו סמל, רמה הקוזלית או הרוחנית, ויש כאן מישהו שבבת אחת מקבל תובנה. וזה נראה כאילו מתחשמל. טוב, בואו נעשה סטופ שייר. הנה אנחנו. הנה אתם, איזה יופי. מה אומרים? היה ברור? היה הרבה היום. היה מעיף סככים, היה ממש ממש מעיף סככים, הבן טוב הזה. כן. ממש, לגמרי. זה ענה קצת על השאלה? אני שמעתי בעוד מקום על ההגדרה הזאת של אהבה ככוח משיכה, ולא, שזה נורא מעניין. זאת אומרת, אני מכירה מהרבה מקומות שמסבירים שהאהבה שמדובר עליה היא לא האהבה שאנחנו מכירים מהמישור הזה שאנחנו נמצאים בו, זה יותר כמו כוח כזה. אבל ההשוואה של אהבה לכוח משיכה, אני חושבת שבסרט, איזה סרט זה היה? אינטרסטלר, הם דיברו על זה שהאהבה זה כוח משיכה, ובעוד איזשהו מקום. זה מאוד מעניין. זה הולך ונעשה מעניין יותר כשאנחנו בוחנים לאילו גופים שמימיים יש יותר כוח משיכה מאחרים. שמשות נגיד, שבחוק האחד הן בוראים מרמה מסוימת, יש להם כוח משיכה אדיר. אהבה אדירה. פלנטות, גם להן יש אהבה אדירה. חורים שחורים, הם כבר לבל אחר של בריאה, של אהבה, לפי ההיגיון של בן טוב. מה זה לבל אחר? יש להם את כוח המשיכה הכי גדול. כן. אם אנחנו מסתכלים על כל הרעיון של האבולוציה הרוחנית או האבולוציה של ישויות, אז יש איזשהו מודל שאומר שאנחנו למעשה מנסים כל פעם להגיע לרמה הבאה של האבולוציה. אם נסתכל על זה בעדשות של חוק האחד, מדובר בדחיסויות, 7 דחיסויות. אנחנו מתחילים מהדחיסות הנמוכה ביותר, שזה האלמנטים, אש, אדמה, אוויר, מינרלים, ולאט לאט אנחנו עולים לצמחים וחיות, ואחר כך אנשים, ואחר כך גופים אסטרליים וכן הלאה וכן הלאה. אז הדחיסות הגבוהה ביותר, השביעית, למעשה כל השאיפה היא להתמזג בחזרה מישויות נפרדות, להתמזג בחזרה לתוך הבורא, לתוך מי שברא את היקום הזה מבין כל היקומים, התת בורא, אחד מהבוראים. וההתמזגות הזאת מתבטאת בחור שחור, שמהצד השני שלו מתחילה בריאה חדשה. את הצצת בפרק 8? עשית זה? לא, אני עובדת עכשיו על... את עושה ספוילרים. לא, ממש לא, אני עובדת עכשיו על יוטיוב וידאו שמסביר בעצם את המעבר בין הדחיסויות ואיך האוקטבה בנויה לפי חוק האחד, וזה בדיוק הדבר. הם מדברים על זה שהכל מתמזג לתוך חור שחור אחד, שיש לו באמת את הכוח משיכה הגדול ביותר, ומהצד השני הכל מתחיל עוד פעם מההתחלה. עד אינסוף, עד אינסוף. אז זה ממש, את כאילו, בעצם אנחנו יכולים לבטל פרק 8, כי זה בתקציר. לא, אני צוחק, זה מאוד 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 דומה לפרק 8, מאוד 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 דומה. אנחנו נלמד את אותם החומרים בשפה הבין-טובית, את יודעת, עם הברגים וזה, כאילו בדיוק את המכניקה, חור שחור, חור לבן, זה לא חור, זה, אני יודע, ההפך מחור, פרץ לבן, קווייזר, אז כל זה, אז אנחנו נגיע לשם,
איזה כיף. וזה מדהים ההקבלות, אנחנו כאילו בעצם מוצאים פה שיתופי פעולה בין ספרויות תקשור למהנדס מה-70's. יש רק אמת אחת, פשוט מבטאים אותה בכלים שונים, בשפות שונות, בהתאם לתקופה שבה היא נכתבה, בהתאם לרקע של מי שחיבר את זה. בן טוב בא מרקע מדעי, אז זה התחבר בצורה לגמרי, אז זה הזאת. בדיוק. כן. יש לנו פה בצ'אט, זה בדיוק מה שבן טוב מתאר בציורים שדומים לביצה, נכון? הוא קורא לזה The Cosmic Egg, הביצה הקוסמית. זה ממש ככה, והוא ידבר על ביצה, הוא ידבר על תפוח, הוא ידבר על כל הצורה הזאת. הוא יגיד שזה לא סתם ככה. לא סתם, יש גם ספירלות, הרבה, כן, ה-Native Americans מדברים הרבה על ספירלות, כל מיני לקוטה, יש הרבה דיבור, כל זה יכוסה על ידי בן טוב בדקדוק האופייני מהנדסי שלו. יש עוד, או שנקפל? עשינו קצת חרגנו עכשיו היום משעה, אבל בסדר, זה היה שווה את זה. היה מרתק, תודה. בשמחה, וחג שמח, שנה טובה, נכון? אנחנו כאילו שנה טובה, כן. רגועה, שכל הקשיים הסתיימו כבר לכל רוחות, ונתראה עוד שבועיים. תודה רבה. שנה טובה ותודה תודה רבה. רבה. בשמחה, תודה לכם. ביי. ביי היה ביי. מרתק. כן, בהחלט מרתק ביותר, והמון המון תודה. בשמחה רבה. שנה מרתקת שתהיה כזאת, מהסוג הזה, לא מסוג מרתקים אחרים. אז אני איתך. ניסת תפילה. ביי. ביי ביי. ביי.